פעם למדנו שירידה זו של הנשמה למטה היא צורך עלייה, ולא רק של הנשמה, אלא כל סדר ההשתלשלות של העולמות הולכת ויורדת למטה, מתחיל עם עולמות אינסוף, עד עולם העשייה פה למטה. אז הירידה צורך עלייה, להסביר את זה באופן כזה, שלכאורה, אם הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם הזה, אז היה בורא את העולם הזה עם אור מוגבל. למה היה צריך את כל סדר ההשתלשלות הזאת? שיברא עולם מוגבל, עם אור מצומצם. הירידה הזו צורך עלייה, בכדי שהעולם יוכל להתעלות ולחזור חזרה לשורשו, חייב שתהיה לו איזושהי זיקה עם העולמות העליונים. אם הוא היה נברא באור מוגבל, אז לא היה לו שום קשר ושום זיקה לעולמות העליונים. כיוון שהעולם הזה השתלשל בסדר המדרגות מלמעלה למטה, אז יש לו קשר עם השורש העליון שלו. מצד זה הוא יכול לטפס, לחזור חזרה, לעלות למעלה. לא רק לאיפה שהוא היה, אלא למדרגה אפילו עוד יותר גבוהה. ירידה הזו צורך עלייה. לאותה נקודה הוא לוקח אותנו כאן גם כן, שבתחילה, זה מה שהוא גם מדבר, שלפני הצמצום היה אור אינסוף ממלא את כל המציאות, זה היה אור שכלול בתוך המאור. ואחרי הצמצום, נמשך אור להאיר את העולמות, אור שמתלבש בתוך כלים, למשל מאור השמש שמאיר את החלל. אחרי הצמצום נהיה המציאות בפשיטות, ואלוקות בהתחדשות, לא רואים אלוקות, נהיה רק צמצום. אחר כך ממשיך שומע את האור, אז יש אור אלוקי, זה חידוש בתוך הצמצום. צמצום הוא מקום שלא מאיר בו שום אור. אז יש מציאות של עולם, כמו על שמש, שהאור השמש יוצא מהשמש, מאיר את החלל של העולם, בתוך חלל אין אור, האור שמגיע מהשמש מאיר אותו. ועולם בפשיטות, ואור בהתחדשות. אז האור הוא בא מצד מלמעלה. אם באמת היה העולם נברא בצורה מוגבלת, עם אור מוגבל, אז אלוקות הייתה יכולה להגיע, כמו שלמדנו בעבר, ולהאיר את החושך. ואם היה מאיר אור אינסוף, אז היה באמת, העולם היה הופך לעולם נצחי. אבל אז האור מגיע מלמעלה, והטבע היא שתהיה דירה בתחתונים ועבודה מצד התחתונים. אם האור מגיע מלמעלה, זה לא אמיתת הבניין עד העד, זה שהאור לא מצד העולם. ולכן, בגלל שהעולם משתלשל ויש לו זיקה וקשר עמוק עם שורשו העליון, כשמתגלה אור אינסוף זה לא דבר נוסף על העולם, אלא שבשורש שלו יש לו שייכות לשם. זה מה שאנחנו יכולים לראות. לכן העולם נברא באופן של השתלשלות ממדרגה למדרגה, ולא עולם מוגבל עם אור מוגבל שאין לו קשר לעולמות העליונים. על מנת שכשתגיע הגאולה, יהודי ימשיך אור אינסוף על ידי המסירות נפש שלו, כשאנחנו נלמד, אז האור אינסוף לא יהיה אור שלא שייך לעולם. בשורש של העולם, העולם שייך לאור אינסוף, שממנו הוא ישתלשל. ולכן העבודה תהיה גם מצד התחתונים. האור הזה יהיה שייך גם לתחתון, לא מצד העולם. זה מה שאומר, קץ שם לחושך. קץ זה גם עניין של ההתחלה, קץ הימים וקץ הימין. קץ הימים זה סוף הגלות, קץ הימים זה התחלת הגאולה. קץ זה עניין של סוף ושל עניין של התחלה. שקץ שם לחושך, שבחושך, בהתחלה של החושך, כבר יש לו זיקה מהאינסוף, הוא מצטמצם ומשתלשל מעולמות עליונים, יש לו זיקה לעולמות עליונים. לכן גם כשהשתלשל למטה, ממדרגה למדרגה, יש בו את התנועה ואת ההרגש, את השורש שלו למעלה למעלה. באותו אינסוף. לכן, כאשר יהודי ממשיך את האינסוף, זה לא דבר נוסף על העולם, אלא העולם בשורש שלו שייך לאור הזה. לכן זה לא יהיה חידוש. לכן זה מה שמאפשר שהאור אינסוף שיתגלה, זה לא יהיה רק אור אינסוף מלמעלה, אלא בגלל השורש של העולם שישתלשל מלמעלה, ופה למטה אין שום זיקה למעלה, מכאן שיש לו קשר, שייכות למעלה, ממנו ישתלשל, האור אינסוף הזה שייך גם לעולם. זה מה שהוא הולך להסביר פה בסוף. או שירידה זו צורך עלייה. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בסדר השתלשלות, שאור הולך ומצטמצם, שברא עולם עם אור מוגבל. כדי שהעולם מצד עצמו תהיה לו זיקה לשורשו העליון, ותהיה לו את הדרך ואת האפשרות לחזור חזרה למעלה. שהעולם מצד עצמו יכול להסתיר על האור. אם אתה מביא לי אור של למעלה מעולמות, אז זה לא שייך לעולם. מתברר שהוא כן שייך לעולם, בגלל שהעולם עצמו ישתלשל מאותו אור.
בפנימיות שלו יש לו זיקה, ולכן כאשר תבוא הגאולה זה לא יהיה אור שנוסף על העולם, יהיה אור שבפנימיות שלו שייך גם לעולם. לכן זה יהיה בניין הדעת. לקראת זה הוא לוקח אותנו. שנתאבשתי דירה בתחתונים ועבודה מצד התחתונים. שגם מצד התחתון עצמו תהיה לו זיקה לאור אינסוף. לא שאור אינסוף מבטל את התחתון, שהתחתון מצד עניינו יהיה לו קשר עם האינסוף. קשר של התחתון עם האינסוף מתגלה על ידי המסירות נפש של יהודי. מאיפה יש לו את הכוח על המסירות נפש הזאת? מתגלה את הנקודה השורשית העצמית, שממנה הנשמה ירדה והתאבשה בתוך הגוף. וכשיהודי מאיר את עצמו באור אלוקי, את העולם נתן בליבם, מאיר גם את העולם. וכפי שהיהודי מגיע, בסופו של דבר גם העולם נברא מהשתלשלות של אינסוף, אז גם לעולם יש זיקה על האינסוף. לכן האינסוף, אור אינסוף שהתגלה, זה יהיה שייך לעולם, לכן קץ שם לחושך, שכבר בהתחלה של החושך, שם הוא שם לו את הקשר, יש לו שייכות לאינסוף שממנו השתלשל. זה לא עולם שמנותק מהאינסוף. לפה לקראת זה הוא הולך. בואו נלמד מבתוכו ונראה, נגיד, בסופו של נבין את זה הסיום של המאמר. אבל בואו נחזור עוד פעם מסעיף ו'. לא בסעיף ז', סעיף ו' סעיף קצר. אז למדנו שיש עניין של ביטול של אמונה, של שכל שמבוסס על אמונה, ביטול של אמונה, שלמעלה מהשכל, אנחנו יכולים לראות שיש ביטול של מסירות נפש, שלמעלה גם מהביטול של אמונה. ביטול שנובע מהאמונה, אמנם השכל לא משיג אותו, אבל יש לו איזשהו הרגש לאלוקות. מצד האמונה הוא מרגיש את האלוקות. לכן הוא לא יכול ללכת אחרת. וביטול של מסירות נפש, זה לא קשור בכלל לשום הרגש פנימי, ככה ולא אחרת. אמרנו מה שהרב דיבר בפרשת משפטים, מה פירוש אמונה שככה ולא אחרת? שהעולם הגיע למצב שהתחיל לדבר על פירוז הנשק הגרעיני, זה לא שהעולם הבין שלא תרצח, לא שהעולם מאמין שלא תרצח. העולם פשוט לא יכול אחרת, שזו המציאות וההוויה של העולם, בעשרת הדיברות שבעולם, בהם נברא העולם, שכתוב לא תרצח. אז זה לא בגלל שהוא מאמין, לא בגלל שהוא מבין את האמונה שלו. שזו המציאות שלו למעלה מכל הבנה. בפשיטות, על דרך משל, שבן אדם בן 50, זה לא שהוא מבין שהוא בן אדם בן 50, לא שהוא מאמין שהוא בן 50, הוא פשוט בן אדם בן 50. זה לא קשור באמונה ובהבנה שלו. זה שהעולם יהיה לא תרצח, זה לא קשור בהבנה ואפילו לא באמונה. זאת ההוויה שלו. אדם בן 50 החליט שהוא לא בן אדם בן 50, ירצה להיות אישה רחמנא ליצלן, זה לא יעזור לו. הוא גבר בן 50, משהו לא יעשה. וגם אם הוא ישנה את החיצוניות שלו, זה לא ישנה אותו להיות אישה, הוא איש, הוא גבר, הוא לא אישה. לכן התנועה של המסירות נפש, ככה ולא אחרת, זה לא בגלל שהוא לא רוצה, בגלל שהוא מבין שלו, שהוא מאמין שלו, הוא לא יכול, זאת המציאות שלו, יהודי, זה למעלה מהשכל, למעלה מטעם ודעת. למעלה מהאמונה שלו. זה ככה. זה המסירות נפש של כתית למאור. כשרוצים את היהודי על יהדותו, מתגלית נקודת היהדות, שהוא לא יכול להיפרד מאלוקות. לא שהוא לא רוצה, הוא לא יכול להיפרד מזה שהוא יהודי. זאת ההוויה שלו. רוצים שאנחנו, בזמן שלא רודפים אותנו, שחיים בזמן של הרחבה, לא נרצה להיפרד מהיהדות שלנו בשום פרט. השם בדד ינחנו ואין מוקל נחם, אלא שאין מציאות אחרת. המציאות שלנו מהתגלמות אלוקית שמתגלה דרכנו. כמו שאצל האבות הקדושים היה, שהגוף שלהם היה מרכבה, והם לא עשו שום דבר מצד הם שהם רוצים. כל המציאות שלהם היה כלי לביטוי של גילוי אלוקות. כל תנועה שלהם הייתה תנועה אלוקית. זה לא היה רצון שלהם, לא היה להם שום רצון עצמי. על דרך רשב"י, אנא סימנא בעלמא. מה שאתם רואים אותי הולך, אוכל, אתם לא מבינים שזה אלוקות? בשביל להבין מה זה שבן אדם כל תנועה שלו זה אלוקות, נסתכל על הרב בתנועות שלו, איך הוא מתפלל, איך הוא מדבר, איך הוא אוכל. אפשר בכל תנועה שלו, תנועה אלוקות, זה לא עניין של יש פה איזשהו, יש לו תאווה עכשיו חס ושלום לשתות יין, או זה לטעום עוגיה. זה הכל תנועה אלוקית. הוא לא מברך לה שהוא רוצה לאכול.
עכשיו הוא צריך לאכול בגלל שצריך לברך. ושהוא הולך עכשיו לגלות האלוקות, ושהאלוקות כך רוצה. הוא כל כולו ביטוי של אלוקות. לא בגלל שהוא רוצה, לא בגלל שהוא מאמין, ושזאת המציאות שלו. על דרך מה פני אדון הווה ידע רשב"י. לא שהוא רוצה להיות כזה, זו המציאות שלו. אז דיברנו על שתי דרגות של ביטול, ביטול של שכל שמבוסס על אמונה, ביטול של אמונה. הוא אומר פה עכשיו שלמרות שביטול של אמונה זה ביטול של למעלה מהשכל, אבל בכל אופן, בגלל שהוא מאמין, יש איזשהו הרגש, זה עדיין לא ביטול מוחלט. הוא מאמין שכך צריך להיות. והאמונה נושאת על הרגש פנימי מאוד עמוק. לכן זה עדיין לא ביטול בתכלית. לכן יגיע לביטול של מסירות נפש. זה סעיף ו'. בואו נלמד את סעיף ו'. חלו למשה. והנה גם הביטול דאמונה שלמעלה מהשכל אינו ביטול בתכלית. כי הביטול דאמונה הוא זה שהוא מאמין באלוקות, גם שמצד שכלו, המציאות שלו, אין לו הוכחות על זה. הוא לא מבין בשכל, הוא פשוט מרגיש את זה. וכיוון והטעם לזה שהוא מאמין באלוקות, הגם שאין לו הוכחות על זה, מפני שהאלוקות נרגש בנפשו. יפה, יש לו הרגש אלוקי. אלא שהרגש זה הוא למעלה מהמציאות השגה שלו. ההרגש הזה שהוא עושה, שהאלוקות מחייבת את זה, זה לא בגלל שהוא מבין את זה, זה למעלה מהשגה, זה הרגש של למעלה משכל. הדרך לית מחשב בתפיסה ב, אבל בירות הדלי בתפיסה. לא יכול להשיג את האלוקות בהבנה שלי, אבל בהרגש יכול להשיג אותו. לכן הביטול דאמונה אינו ביטול בתכלית, כיוון שזה שמאמין הוא פני שנרגש בו אלוקות. נרגש בו, הרי לא נרגש בו, יש פה מציאות שמרגישה אלוקות. אז דרגה יפה מאוד. אבל יש מישהו שמרגיש את זה. זה האמונה. ובדוגמת הביטול, מה שלמדנו שלוש דרגות של האור, בדוגמת הביטול כן? דאור, על ידי שנרגש בו מקורו. מהות המאור. שהגם שזה שנרגש בו מקורו הוא למעלה ממציאותו. ומהות המאור אינו מתגלה באור. בכל מקום נרגש זה שבאור, כמו שהוא במציאותו, מציאות שמחוץ למקום. ולכן זה שנרגש בו מקורו, אינו פועל עליו שירצה להיכלל במקורו. זאת אומרת, יש פה מציאות שמרגישה את המקור. נרגש בו, אז זו מציאות שנפרדת. ולכן המציאות המצרדת הזאת זה לא אותה תנועה שיש בה אור שרוצה להיכלל במקורו. הוא לא, להיכלל במקורו להתבטל. פה יש פה מציאות שמרגישה. על דרך זה, הוא מאמין, אז יש פה מישהו שנרגש בו אלוקות, נרגשת בו האלוקות. אז יש פה מישהו שמרגיש. אז עדיין נפרד מהאלוקות. לכן זה לא ביטול מוחלט. יש פה מישהו שמרגיש. דרך הצדיק הכי גדול שיש לו אהבה ויראה, יש פה מישהו שאוהב. זה עדיין נפרד מאלוקות. לכן הביטול של שכל שמבוסס על אמונה, הביטול של אמונה, שניהם עדיין מבטאים מציאות כלשהי. הביטול של אמונה, ביטול יפה, של שכל שמבוסס על אמונה, ביטול יפה. זה כמו הגילוי של האור שמעין המאור, מתלבש בתוך הכלים. הביטול של אמונה שלמעלה מהשכל, זה על דרך האור שניכר בו מקורו, באמונה הוא מרגיש את שורשו. יש פה מישהו שמרגיש את האמונה, זה עדיין לא ביטול בתכלית. יש ביטול אחד שהוא למעלה משניהם, זה הביטול של מסירות נפש. והביטול במסירות נפש, שמוסר את נפשו בשביל האלוקות, יציאה ממציאותו, דוגמת הביטול דאור מצד הרצון שלו, להיכלל במקורו. יפה. זה האור שמרגיש את שורשו, רוצה להיכלל במקורו, זה לא בגלל אפילו, בגלל שאין לו מציאות חוץ מזה. האור שרוצה להיכלל במקורו, זה הדרך הנשמה שרוצה להשתווה בגופא דמלכא, שלמרות ששמה תתבטל מהמציאות שלה, אבל זה לא מעניין את המציאות שלה, שכל המציאות שלה זה אותו מימד של גופא דמלכא, השתווה בגופא דמלכא, אין לו שום דבר חוץ מזה. זה אותו נשיא ארצות הברית שמבטל את המלחמה הקרה של הנשק הגרעיני, לא בגלל שהוא מבין שצריך להתאחד לו, שהוא מאמין שזה המציאות שלו. אז שם ממטה הוא נכנע, הוא לא נכנע, הוא מתעצם עם הרצון האלוקי.
לא בגלל שהוא רוצה, בגלל שזו המציאות שלו. כן? זה כמו שאמרנו שוב פעם במשל, הבן אדם לא רוצה להיות גבר ב-50, ולא בגלל שהוא מאמין, בגלל שהוא פשוט גבר ב-50, זה המציאות שלו. אתה ראית לדעת כי הוויו אלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד, שאין עוד מציאות חוץ ממנו, מעצמות אין סוף. אז הוא נכלל במקור שלו, בגלל שזו המציאות האמיתית. לא בגלל שהוא מבין ולא בגלל שהוא מאמין, בגלל שזאת ההרגשה של המציאות שלו, שאין עוד מציאות חוץ ממנו. זה הדרך שבעולם האצילות הנברא לא מרגיש את עצמו, הוא מרגיש את האלוקות שמהווה אותו, אין עוד מלבדו. לכן הוא נקרא נאצל. לכן יהיו וחיו יהיו וגרמוי, הכלים והאור, האור הוא עין, הכלי הוא יש, שם גם הכלי הוא עין. שהוא מרגיש את מקורו בצורה כזאת שאין מציאות חוץ ממנו, לא בגלל שהוא מבין ולא בגלל שהוא מאמין, אלא שזאת המציאות שלו. וכמובן גם המשך העניינים בתניא, אז העניין הנעלה ביותר זה לא האמונה שמבוססת על שכל ולא האמונה טהרה, שעדיין יש פה מציאות של מבין ויש מציאות של משיג, אלא תנועה של מסירות נפש, ככה ולא אחרת. כמובן גם בהמשך העניינים בתניא. לכוח המסירות נפש שבישראל הוא דוגמת הרצון והנשמה להיפרד ולצאת מן הגוף ולהידבק בשורשו המקורה. גם שתהיה עין ואפס ותתבטל שם במציאות לגמרי. בגלל למה שהיא תתבטל, זו המציאות שלה. אין לה מציאות חוץ מזה. אז תתבטל ממציאות של יש, אבל תהפוך למציאות של עין, תהפוך את המציאות של היש האמיתי. ושזה המציאות שלה. אז כל המציאות של הנשמה, לפני שהיא מתאחדת את שורשה, והיא רוצה להתנהל בתנועה של רצון, להיכלל בשורשה, שבהרגש האמיתי שלה אין עוד מציאות חוץ מזה. אז זה לא להשאיר מאמינה, ולא בגלל שהיא מבינה, ואפילו לא בגלל שהיא מאמינה, אלא כך זה צריך להיות, אין משהו אחר. אז בטל מהמציאות, אין לי מציאות, לא יכול להיות שיש לי מציאות. זה שחשבתי שיש לי מציאות זה שקר. וזה מה שהרב אומר בעלותך, כשיהודי יגיע לביטול בתכלית, תתגלה אלוקות. ואז הוא יכול לבוא ולהגיד, אז בשביל מה התבטלתי? אחרי שהאלוקות תתגלה אני כבר לא אהיה, אז בשביל מה עבדתי? ואז יתברר ליהודי שהוא האלוקות שהתגלתה. זו תנועה של הרצון להתבטל באלוקות, זה בשביל לגלות שהוא האלוקות. ובשביל להגיע להכרה שהוא האלוקות, צריך להשתחרר מכל תחושה של יש. זה רשב"י, אנא סימנא בעלמא. כל מה שהיש הנפרד, לכאורה, הנפש הטבעית והגוף, שלכאורה נשארת פועלים, זה בשביל שהשם יצליח דרכי, הוא לא רוצה להצליח אפילו לגלות את הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא יצליח לגלות דרכו, כל מה שנמצא פה זה לעשות רצון אלוקי, אין לו שום רצון אחר. הוא בטל לגמרי, ואז כל תנועה שלו, על דרך האבות הזו של מרכבה, אז כל תנועה שלו היא תנועה של אלוקות שמתגלית בחומר. זה לא הוא כבר בכלל. הדרך שיהודי יושב ולומד תורה כדבויה, טען לשוני אמרתך, אז האלוקות מדבר דרכו. זה לא יש נפרד. זה הכוח, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור. שיהודי מתעצם עם אלוקות. ששם הוויה גם נטבע בגופו. יוד רש, אצבעות היד, ו' זה הגוף, אצבעות הרגל. שלמדנו שפעמיים זה שם י' כ' ו' במילוי שהפנימיות שלה, שהמילוי הוא הפנימיות והעצמיות של שם הוויה. שגם הגוף עצמו, כל המציאות שלו זה לגלות אלוקות. זה מה שאמרנו, ה-DNA של העולם זה אלוקות. אין פה שום מציאות נפרדת. אז לא בגלל שהוא מבין עושה את רצון השם. זוהי ההוויה האמיתית שלו. ולהוסיף. שבהרצון דהנשמה להיכלל באור אינסוף ישנם בית דרגות. את אותו רגע שהנשמה מתגלית בביטול שרוצה להשתווה בגופא דמלכא, אין לה שום רצון. לא בגלל שהיא מבינה ולא בגלל שהיא מאמינה, אלא זה המהות שלה. אז היא רוצה לקבל במקורה למרות ששם היש יתבטל. זה לא מעניין אותה, שהיא מבינה שהיש זה לא מציאות, המציאות זה אלוקות. אז ברצון של הנשמה להיכלל בשורשה, יש שם שתי נקודות. א', שהיא רוצה להיכלל, וב',
אה, שהיא בחינת כיליון בדרך ממילא. בהתחלה היא עוד רוצה להיכלל, שעדיין היא עוד לא קלטה שהיא אחד עם אלוקות, אבל ברגע שהתברר לה שהכל אלוקות, אז היא כבר לא רוצה, זה קורה ממילא. שהיא אחד עם אלוקות, לא שהיא רוצה. כשרציתי הייתי בטעות, לא, מה זאת אומרת רציתי? תמיד הייתי אחד עם אלוקות. זה תהליך שהולך ומתעצם יותר. בהתחלה הוא רוצה להתבטל באלוקות, למרות שזה מהמציאותו לשום... כל הבעיה של מרגיש האמת היחידה זה אלוקות, אין עוד מלבדו. לאחר מכן זה קורה ממילא. הוא לא רוצה אפילו. התברר שהוא תמיד היה אלוקות. אף פעם לא הייתה מציאות אחרת. ויש לומר, וכיוון שהביטול דאור שמצד הרצון להיכלל במקורו הוא ביטול לגמרי, על דרך הביטול דאור הכלול במאור, כנ"ל סעיף ג', לכן מתבטל גם הרצון. לכן כשבהתחלה כשהוא רוצה להיכלל, ועל ידי הרצון הזה הוא נכלל, שמצד הרצון להיכלל במקורו זה ביטול לגמרי, הוא לא רוצה כלום, הוא רוצה להתבטל שם, יש לו רצון להשתבע בגופו דמלכא, ואז הוא נכלל בתוך האלוקות. בתוצאה מכך מגיע לביטול לגמרי. זה מה שלמדנו, שכל תלמיד חכם שאין בו שמינית שבשמינית לא נקרא תלמיד חכם. אז תלמיד חכם בדרגה של אהבת השם הגדולה שלו, הוא כל כך אוהב, הוא רוצה לדבק באלוקות, להתקלל בתוכה. אבל אמרנו, ברגע שהוא רוצה, יש מי שרוצה. וזה קראנו קליפה של סעסעה דשיבולתא, ככה אל תראה וקורא לזה במגילת אסתר. הקליפה על הדגן. שאת הקליפה צריך בהתחלה. אנשים בלי הקליפה, אז הגשם יקלקל את החיטה, השמש תקלקל את החיטה, הקליפה שומרת על הגרעין של החיטה. אבל כשמנפים, כשקוצרים את החיטה, אז מנפים את הקליפה גם כן. ולא צריך את הקליפה. אותו דבר, הרצון של התלמיד חכם להידבק באלוקות, הוא עדיין יש פה רצון. הוא לא, בשביל זה אמרנו שהרצון הזה הוא רצון נפלא, אלא שהרצון הזה הוא אמיתי כשאין לו רצון לשום דבר אחר, רק להידבק באלוקות. אבל כשהוא כבר נדבק באלוקות, הוא כבר גם אפילו לא רוצה, הוא הופך להיות אחד עם אלוקות. זה מה שהוא אומר. מצד הרצון להיכלל במקורו הוא ביטול לגמרי, ולכן מתבטל גם הרצון. כשמתחבר עם זה, גם הוא כבר לא רוצה, הוא אחד עם אלוקות. לפה הגענו אתמול. הוא ממשיך במאמר. מכיוון שהרצון דאור להיכלל במקורו מפני שדבוק במקורו, לכן הרצון דאור, לכן הביטול שמצד הרצון, בכל הדרגות דאור. גם באור המלובש בכלים, שהרי זה שהאור הוא דבוק במקורו הוא בכל הדרגות שבו, ושעיקר הרצון והביטול שמצד הרצון הוא בעצם האור שלמעלה מגדר התלבשות בכלים. מה אומר פה? למה יש לאור את הרצון, תנועת הרצון להיכלל במקורו? שהאור הוא תמיד קשור במקור שלו. אם תנתק את האור במקור שלו, אין אור. אז תמיד יש לו את ההרגש של שורשו. אמרנו בשלוש דרגות באור. אור שרוצה להיכלל במקורו, הוא מרגיש את האור, ודאי הוא רוצה גם במקורו. אבל גם אור שלמעלה מהתלבשות בכלים, רק שהוא מרגיש את המקור ולא רוצה להיכלל בו, גם הוא מרגיש את המקור שלו. ואפילו האור שמתלבש בתוך הכלים, גם הוא מרגיש את המקור שלו. אז אם הוא לא היה מרגיש את המקור שלו, אז לא היה אור בכלל. אז התנועה הזאת של הרצון להיכלל במקור נשנו בכל שלושת הדרגות. רק בדרגה של התנועה של הרצון, שם זה נמצא בגילוי. שיש לו כבר את התנועה של הרצון להיכלל במקורו, שם רואים בגילוי את הרצון שלו להיכלל במקורו. אבל גם בכל יתר הדרגות, גם בדרגה של האור שלמעלה מתלבשות בכלים, שהוא עדיין מציאות, ואפילו באור שמתלבש בתוך הכלים. מכיוון שהוא קשור כל הזמן במקור שלו, אז יש בו בהלם את הרצון להיכלל במקורו כל הזמן. זה שאמרנו, ירידה זו צורך עלייה. אמנם ירד למטה, בכדי שיהיה לו איך לעלות למעלה, שגם האור שמתלבש בתוך הכלים הוא קשור עם השורש שלו. לכן יש לו, למרות שהוא מלובש בתוך הכלים והוא מגושם, תמיד יש בו בהלם את הרצון לחזור למעלה. אז הכמיהה להתאחד עם עצות אין סוף נמצאת גם באור שמלובש בתוך הכלים, למרות שזה לא מתגלה שם. ודאי שבאור שלמעלה מתלבשות בכלים, אמנם הוא לא רץ להתקלל במקורו, אבל בהלם יש בו את הרצון הזה. לכן הוא גם לא מתלבש בתוך כלים. והאור שרוצה להיקל במקורו, בוודאי שם מרגיש. שהמציאות היחידה זה אלוקות, שלכן רוצה להתבטל במקורו. אז גם באור שיורד עד למטה למטה, מכיוון שהוא קשור במקורו, יש בו בהלם את הרצון להתקלל במקורו, בגלל שהוא כל הזמן קשור עם המקור שלו.
זאת אומרת, התנועה הזאת של השייכות של האור לעצמות אין סוף נמצאת בכל הדרגות של האור, בגלל שכל אור, איפה שלא נמצא, הוא תמיד קשור עם המקור שלו. וזה לא נמצא בגילוי. האור שמתלבש בתוך הכלים, לא רואים את התנועה של הרצון להיקל במקור, אבל זה ישנו שם. מכיוון שהוא קשור עם המקור שלו. רק נמצא שם בהלם. צריכים להגיע לקץ שם לחושך. שגם כשאור מתלבש בתוך הכלים, לכאורה אין לו זיקה לשורשו, כיוון שהאור קשור במקורו, יש בו בהלם את הרצון להיכלל במקורו כל הזמן. אלא שעיקר הרצון הוא בעצם המקור שלמעלה מגדר התלבשות בכלים. זה בדרגה הזקה של האור. אבל גם באור שלמעלה מהתלבשות בכלים יש את הרצון להיכלל במקורו. וגם באור שמתלבש בתוך הכלים יש את הרצון להיכלל במקור. ושהאור, איזה דרגה שלו יהיה, הוא תמיד קשור עם המקור שלו. כשהוא קשור עם המקור שלו, לפי ערך ההתקשרות ככה הוא שואף לחזור חזרה לשורשו. מובן? כן, הרב. אבל רק אולי שאלה קטנה, לפי שמדברים על המשל עם אור, האור, כן, האור יחזור למקורו, אז כאילו כל האור כלול בתוך השמש, אין לו משהו עצמאי, הוא כלום. נכלל במקור. כן, זה לכאורה משהו. ואז התבלל, זה העניין שמלא הארץ שדה את הוואי כמים לים מכסים, נראה הכל אלוקות. יהיו פרטים, אבל זה הכל יהיה מכוסה באלוקות. זה 6,000 קיים עולם, חד חרוב, חוזר לשורשו. והחידוש הוא שהעצם יחדור את כל הגילויים, יהיה עולם, ועולם יתגלה בו האלוקות שלמעלה מעולם, ובכל אופן עולם יעמוד על עמדו. זה החידוש שעם ישראל פעלו, שכשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, היה צריך לעשות את הצמצום הראשון, ושאם העולם היה אור אין סוף, והיה נברא בתוכו, כל דבר שנברא בתוכו היה מתבטל. על ידי העבודה של עם ישראל בהתחפיה והתהפכה, התפעלנו בעולם שהוא יהיה כלי לגילוי של אור אין סוף, הוא יישאר על עומדו. אז הוא נכלל במקורו, ובכל אופן הוא נשאר עולם. זאת הגאולה. לפי החשבון של יום שישי אחרי הצהריים, שאנחנו עכשיו נמצאים בו, זה כבר כל החנויות סגורות, כבר אין מה לקנות, הכל סגור, כבר אתה בתוך שבת כמעט. כן, ובכל אופן יכול להיות בן אדם, יש חנות פתוחה, הוא יכול ללכת לקנות כל ערב שבת, ויש בן אדם שכבר קיבל שבת. זה יכול להיות שאדם בתוך הגבולה, יכול להיות מחוץ לגבולה. זה זמן כזה שאדם תלוי איפה הוא מעמיד את עצמו. אני אומר, לפי הזמן, כאילו לפי הזמן, כבר כמעט כל החנויות, אולי יש עוד אחד טיפה פתוח, אבל כמעט, כבר הכל כמעט סגור לגמרי. 100%, ונגיד זה באופן אחר, ערב שבת יש בן אדם שמקבל את השבת כבר. לפני כניסת השבת, הוא כבר בתוך שבת. יש בן אדם שעדיין לא קיבל את השבת, הוא גם כן לא עושה עבירה, אבל שעדיין לא שבת. זה המציאות שלנו היום. ויש לומר, שבטבע הרצון, שבאור להיכלל במקורו, שני עניינים. זאת אומרת לנו שהרצון של האור להיות ברצון להיכלל במקורו, זה הדרגה של המסירות נפש. בדרגה הזאת יש גם כן שני עניינים. איזה עניינים יש בהם? א', הרצון להיות כלול במקורו, זה האור שלמעלה מתלבשות בכלים. שהוא מרגיש את האלוקות, הוא רוצה להיות כלול במקורו, אפילו הוא לא מציאות מצד עצמו, ויש רצון שני לא להיות חוץ למקורו. יש תנועה שהוא רוצה להתקלל במקור, ויש תנועה שהוא לא רוצה להיות מחוץ למקור. שתי תנועות יש כאן. הרצון להתקלל במקור זה גילוי נעלה יותר. זה האור שנמצא בתנועה של רצון להיקלל במקורו. זה גילוי נפלא. אבל הרצון לא להיות חוץ למקורו זה עמוק יותר. שראינו שגם יהודי פשוט שלא מאיר בו אלוקות, הוא לא רוצה להיפרד מאלוקות. הוא מוכן למסור את הנפש. הוא לא רוצה להיות מחוץ למקור שלו. הוא אמנם לא נמצא בתנועה של רצון להתקלל במקור, הוא יכול לחיות גם חצי שגץ. אבל מגיע איזשהו רגע שהוא לא מוכן להיפרד מאלוקות, לא רוצה להיות מחוץ למקור שלו. זה יש שתי תנועות. הרצון להיכלל במקורו זה על דרך משה רבינו, דרגה משיג אלוקות, ואנחנו מה? דרגה נעלית יותר. אבל זה שהוא לא רוצה להיפרד מאלוקות זה עמוק יותר. שמשה רבינו מתפעל מדור של עקבתא דמשיחא, שיש להם מסירות נפש שלא מוכנים להיפרד מאלוקות למרות שהם לא רואים אלוקות. מזה הוא מקבל ענווה.
שהעניין הזה של הרצון לא להיות מחוץ למקור, זה תנועה עמוקה יותר מאשר הרצון להיכלל במקור. הרצון להיכלל במקור מצד הגילוי זה נעלה יותר. הרצון שלא להיפרד מהמקור זה עמוק יותר. שאפילו שאין שם גילוי אלוקי, הוא לא מוכן להיפרד. זה כמו שהיה בפורים. הוא קיים את המצוות מצד שהוא לא מוכן להיפרד. מה אתה אומר? זה כמו פורים. כן, לא מוכן להיפרד כמו פורים, או כמו עידו של עקבתא דמשיחא, כן, כמו פורים, ואנחנו צריכים לחיות על קידוש השם, שעם כל לא מוכן, הוא ממשיך לקיים את המצוות בהידור, למרות שלא רודפים אותו, ושהוא לא רוצה להיפרד מהמקור שלו, לא בגלל שהוא רוצה להתקלל באלוקות. שתי תנועות יש, אחד שהוא רוצה להתקלל באלוקות זה בגלל גילוי נעלה, אחד שלא רוצה להיפרד מאלוקות זה לא גילוי כל כך גדול, אבל זה עמוק יותר, שגם אם אין אלוקות הוא לא מוכן להיפרד ממנו. וזה שעיקר הרצון הוא בעצם האור. אנחנו בקטע הבא. 3 שורות לפני סוף הקטע הראשון של זין. וזה שעיקר הרצון הוא בעצם האור, הוא שבאור המתלבש בכלים, ושבגדר התלבשות, הוא רצון לא להיות חוץ למקורו. בעצם האור... אותו אור שהוא בגדר התלבשות, ואפילו אולי שהוא כן בהתלבשות, זה שהוא שואף לחזור למקורו בגלל שהוא לא רוצה להיות מחוץ למקור שלו, לא בגלל שהוא מרגיש את המקור שלו, העיקר התנועה שלו שהוא לא רוצה להיות מחוץ למקור, אבל בעצם האור, שם מאירה אלוקות, זה יש לו רצון להיות כלול במקורו. הצדיק, משה רבינו, רוצה להיות כלול במקורו, ואנחנו מה? היהודי הפשוט, הוא לא רוצה להיות נפרד ממקורו. ועם כל זאת, זה שהוא לא רוצה להיות נפרד ממקורו, יש בזה דבר עמוק, הרי הוא לא רואה אלוקות. אז מצד מה הוא מוכן לעשות הכל רק לא להיות נפרד ממנו? מצד קשר עמוק יותר ממה שמשה רבינו רואה אלוקות. אז יש מעלה בזה ויש מעלה בזה. הוא מסביר הרבי, והעניין הוא. לשני הרצונות הנ"ל, יש בכל אחד מהם מעלה שאינה בזולתו. הרצון להיות כלול במקורו הוא נעלה יותר, כי רצון זה שבאור הוא מפני שנרגש בו המקור. זאת הרצון של משה רבינו, להיכלל באלוקות שמביא אותו דרגת דנחנו מה, זה דרגה נעלית יותר. הוא בטל באלוקות. הוא רואה, הוא משיג את האלוקות. וגילוי המקור הוא בעיקר בעצם האור. ממילא הוא בטל אלוקות ואנחנו מה, מצד ההשגה שלו. אבל הרצון לא להיות חוץ למקורו, הוא בפנימיות יותר, באור, ועד שרצון זה הוא בעצם מציאותו, לכן הוא בכל הדרגות שבו. זאת אומרת, הרצון שלא להיות מחוץ למקורו, זה דרגה עמוקה יותר, טיפר, עמוק יותר. כשאנחנו רואים שהיא גם יהודי פשוט, שקל שבקלים, מוכן למסור את הנפש של קידוש השם, שהוא לא רוצה להיות נפרד מאלוקות. ופה זה לא בגלל שהוא משיג אלוקות, אדרבה, הוא לא משיג. אבל יש בו תנועה שהוא לא רוצה להיפרד מאלוקות. אז אמנם אין פה את הגילוי של משה רבנו שמשיג אלוקות, אין פה בכלל גילוי. אז זו דרגה שמצד הגילוי דרגה נמוכה יותר, ומצד הנקודה הפנימית זו נקודה עמוקה יותר, שלמרות שאין הוא משיג אלוקות, הוא לא רוצה להיפרד מאלוקות. אז יש בכל אחד המעלה שלו. זה שמשיג את האלוקות, רוצה לבטל אלוקות מצד ההשגה שלו, זה גילוי גדול. זה שלא משיג אלוקות, יש את המעלה שלו, שלמרות שלא רואה את האלוקות, הוא לא מוכן להיפרד מאלוקות. בכל אחד מהם יש מעלה. ועל דרך החילוק שבין הרצון דנשמה להיכלל באור אין סוף, בכוח המסירות נפש. שהרצון להיכלל באור אין סוף, הוא בגילוי רק ביחידי סגולה. זאת אומרת, זה העניין של משה רבינו. לא מעניין את העולם הזה, ואנחנו מה? יש לו רק רצון אחד, הוא עושה את כל הרצון שלו לקדוש ברוך הוא. הוא נותן לנו את הכוח שלו, כפי שאמרנו, זאת חוקת התורה. משה רבינו, כל עניינו מסירות נפש. ושהוא משיג אלוקות, אז יש לו תנועה של רצון להיכלל באלוקות. אבל זה שייך ליחידי סגולה, לא כל אחד נמצא בדרגה כזו שאלוקות מהירה אצלו, כמו אצל משה רבינו. אבל עניין המסירות נפש שלא להיות נפרד חסי שלו מאלוקות, הוא בגילוי בכל אחד ואחד, גם קל שבקלים. התנועה הזאת שלא להיות נפרד מאלוקות נמצא אצלו. אז אמרנו, התנועה של מסירות נפש להיכלל באלוקות, זה אצל יחידי סגולה, זה אצל מי שהאלוקות מהירה, זה גילוי נעלה יותר, לא כל אחד זוכה לגילוי. אבל התנועה שלא להיות נפרד מאלוקות, אמנם אין שם את הגילוי, אבל זה עמוק יותר, שגם יודעים שאין לו לכאורה שום זיקה לאלוקות,
הוא לא מוכן להיפרד ממנו. לכן זה עמוק יותר. מובן רב משה, כן? כן, כן. הגענו לסעיף ח' אם כך. כן? חרות. והנה על פי... והנה, על פי הידוע, גודל הדיוק במאמרי רבותינו נשיאנו, גם בנוגע לזמן אמירתם. מסתבר לומר שהשייכות למאמר הנ"ל לתשעה באב נדחה, הוא הן מצד כללות התוכן דהמאמר עניין האור, וגם מצד הפרטים דאור המבוארים במאמר. רבי עכשיו אמר את זה בשבת תשעה באב נדחה, דיבר על עניין של האור, ודיבר על הפרטים של האור. אור שמתלבש בכלים, אור שלמעלה מהתלבשות, אבל מרגיש את מקורו, ואור ששואף להתקלל במקורו. אז אומר שכל הפרטים האלה קשורים לעניין של תשעה באב נדחה. להפוך את החושך לאור. והעניין. שבכדי שהחושך יתבטל לגמרי, ולא רק שיהיה נדחה מפני האור, הוא דווקא על ידי גילוי אור בלתי מוגבל, כנ"ל סעיף ב'. את החושך לגלות, אמרנו שיציאת מצרים היה אור של נר, שמעלה אמרנו את הגאולה מאיתית השנה, זה יהיה אור של יום, זה אור בלתי מוגבל. כל מה שאור הבלתי מוגבל לא מתגלה, זה עדיין לא בטוח שהחושך לא יחזור. בפרטיות יותר. על ידי גילוי אור הכלול במאור. מי זה אותו אור בלתי מוגבל? זה אור הכלול במאור. אז הגאולה קשורה עם גילוי עצם האור, כפי שאחד עם מעשות אינסוף. אור שכלול במאור. למה? זה האור שמתפשט מחוץ למאור. עניינו הוא להאיר את החושך. כמו אור השמש. השמש מאירה בחלל בשביל להאיר את החלל. האור עניינו להאיר. אז האור שמחוץ למאור עניינו להאיר. מה פירוש? יש שם עולם, רק מגיע אור ויש חידוש, העולם מפסיק להעלים, מפסיק להיות חשוב. אז עולם בפשיטות ולקות בהתחדשות. יש עולם, והאור שמגיע לשם מאיר את העולם. אז מה יש שם? מציאות של עולם שהופך להיות מואר על ידי האור. זה נקרא עולם בפשיטות, פשוט שיש עולם, והאור זה חידוש. אבל המציאות התקיפה זה העולם. הוא כמו אור השמש מתפשט בחלל העולם מחוץ לשמש. שהמקום דחלל העולם הוא מקום חשוך, ועניינו של האור המתפשט בחלל העולם הוא להאיר מקום החושך. אבל הוא מאיר את מקור החושך כל זמן שהאור נמצא שם. זאת אומרת, האור עניינו להאיר, הוא לא להפוך את החושך לאור. ברגע שהאור מסתלק משם, כדור הארץ מסתיר על השמש, אז אין שם האור באותו מקום שהאור מוסתר. זה לא שהפך להיות עולם מואר, זה אור שנועד לסלק את החושך, אבל החושך יכול להעלים עליו עוד הפעם. זה לא אור בלתי מוגבל. אבל האור הכלול במאור, במקום, בדרגה שאין שייך בו עניין החושך. אז האור שכלול במאור אי אפשר להחשיך אותו. כמו אור אין סוף, שרצה לברוא את העולם, אם היה בורא את זה באור אין סוף, העולם לא היה מתבטל מיד, אי אפשר להחשיך את האור, הכל היה מתבטל באור. האור שיוצא מהמאור נועד להאיר את החושך, אבל בתוך המאור אתה יכולה להיות מציאות של עולם, העולם מיד מתבטל. אי אפשר להסיר על עצם האור. והדרך זו למעלה. מהחילוקים בין אור אין סוף שקודם הצמצום, אור הכלול בעצמותו, והאור של אחרי הצמצום, שהוא דוגמת אור המתפשט מחוץ למאור, הוא שהאור שנמשך לאחרי הצמצום עניינו הוא להאיר את העולמות. זאת היה הצמצום, נמשך קו דק, והקו הזה נועד להאיר את העולמות. יש שם מציאות של עולם שצריכה אור. אבל חוץ מזה, אז למה נמשך הקו? להאיר את העולם, זה שיש חושך. אז זה אור מוגבל שמאיר את העולם. וחייב היה להיות הצמצום, שאם לא היה צמצום, לא היה מקום לעולם. בתוך המאור, האור שכלול במאור, שם לברוא את העולמות, לא יהיה מקום לעולמות. שם העולם זה עניין של להיעלם, בתוך המאור לא יכול להיות משהו שיעלים. כל מה שנברא מתבטל באור. לכן היה הצמצום, ונמשכה רק הערה מוגבלת, וההערה המוגבלת הזאת היא בשביל להאיר את העולם. אבל זה לא האור כמו שבתוך המאור, זה אור שמצומצם, אור מוגבל. ולכן,
לכן הגילוי אלוקות שישנו בעולם על ידי גילוי האור של אחרי הצמצום, הוא בדרך התחדשות. שהמציאות היא שיש עולם. פתאום מגיע אור שמאיר את החושך. אז זה חידוש. כלומר, מציאות בפשיטות ואלוקות בהתחדשות. שהמציאות היא של עולם. עולם חשוך. שמגיע אור, וואו, זה חידוש. המציאות של העולם מתנהג בדרך הטבע. מגיע איזשהו נס, וואו, חידוש. אז אלוקות זה בהתחדשות. בדרך הטבע אין גילויים אלוקים שלמעלה מהטבע. כשמגיע הגילוי שלמעלה מהטבע, זה אור שנועד להאיר את העולם, זה חידוש. אז הפשיטות הוא העולם. העולם הטבעי, החידוש שמתגלה זה אור שלמעלה מהעולם. נזיר את המשל על דרך. על דרך אור השמש שמתפשט בחלל העולם, שהמקום בחלל העולם מצד עצמו מקום חשוך, והאור שמאיר בו הוא בדרך הוספה וחידוש. יפה. העולם מצד עצמו הוא חושך, מתגלה שם האור שמאיר את החושך, אז האור הוא חידוש בעולם. העולם מצד עצמו חשכה, האור של השם שמגיע מאיר. אז האור זה חידוש, העולם מצד עצמו לא מאיר שם. אבל הגיע האור של השם שנעשה חידוש, נהיה שם האור. וכשנאיר בעולם גילוי אור אינסוף שקודם הצמצום, לא קרן אור, אלא מגיע האור, המקור של האור עצמו, אז אלוקות אלוקות היא בפשיטות. זאת אומרת, אם בתוך האור אינסוף, האור שכלול בתוך המאור, אתה רוצה לברוא איזה נברא שם, אז הכל מתבטל בתוך האינסוף, שהאלוקות היא בפשיטות, ושזה שיכול להיות שם העולם זה חידוש עצום. כאשר האור האלוקי מגיע מהמקור אל העולם, אז העולם הוא הלם, כשמגיע האור אלוקי זה עולם בפשיטות ואלוקות בהתחדשות. אבל בתוך האור אינסוף, אלוקות הוא בפשיטות. אם יש עולם זה חידוש עצום, איך יכול להיות עולם? אז עוד פעם אומרים, כשמאיר בעולם גילוי אור אינסוף שקודם הצמצום, אלוקות הוא בפשיטות. אין שום דבר חוץ מאלוקות. ועד שלא ישנו ניתנת מקום כלל לעניין שאינו אלוקות. בתוך העצם, האור אינסוף שלפני הצמצום, לא היה שייך שיהיה שם העולם. האלוקות היא בפשיטות. עולם זה יהיה חידוש עצום. איך שייך שיהיה עולם בעצמות אינסוף? הרי אין מלבדו. ועד שלא ישנו ניתנת מקום כלל לעניין אלוקות. אם זה מתגלה בתוך האור, בתוך עצמות אינסוף מתגלה, המקור של האור, כפי שכלול במאור מתגלה, שמה אין מקום לעולמות בכלל. בדוגמה שהיה קודם הצמצום. שהיה אור אינסוף ממלא את מקום החלל, שלא היה אז מקום לעמידת העולמות. יפה, שכל מידה, כל נברא שהיה נברא היה מתבטל באור אינסוף שבתוך במציאות. אז שם זה מציאות, אז בעצם האור זה אלוקות בפשיטות ועולם בהתחדשות. איך יכול להיות בכלל שיש עולם? זה על דרך מתן תורה, שראו את הקולות ושמעו את המראות. ראו את הקולות, כל זה רוחני, ראו את הרוחני, לא הבינו איך יש דבר גשמי. אצלנו אנחנו רואים את הגשם, איך יכול להיות שיש אלוקות מהווה אותו. כשהתגלה האמת האלוקית, הכל אלוקות, אז איך יכול להיות בכלל שיש מציאות גשמית? אז מצד האור הכלול במאור, אלוקות הוא בפשיטות, וזה שיש עולם זה בהתחדשות. מצד האור המוגבל של להאיר את העולמות, עולם הוא בפשיטות ואלוקות הוא בהתחדשות. לכן, ביטול החושך לגמרי זה לא יכול להיות על ידי אור מוגבל. ביטול החושך לגמרי זה על ידי גילוי האור שכלול במאור. זה מה שאומרים. וזהו, שביטול החושך לגמרי, על ידי גילוי אור הכלול במאור. אור אינסוף שלפני הצמצום. אם זה אתה, כשמתגלה האור הזה, אז זה עולם, האלוקות הוא בפשיטות, עולם בהתחדשות, אז כבר העולם כבר לא יוכל להסיר יותר. זה האור של אחרי הצמצום. כיוון שעניינו הוא להאיר את העולמות, ומזה מובן שהעולמות תופסים מקום לגביו, לכן גילוי אור זה הוא באופן שהאלם וההסתר בעולם ביכולתו להעלים עליו. או שבא רק לסלק את החושך, זאת אומרת יש חושך, והאור מכיר בחושך, וכל העניין שלו הוא רק לסלק את החושך. אז יש עולם, הוא בא לסלק את החושך, אז העולם הזה הוא מציאות, גם מצד האור הוא רק בא לסלק את החושך, יכול להיות שהחושך הזה יתגבר עליו. ושיש עולם בפשיטות, האור זה חידוש. והאם? והיינו, בנוסף להיעלם בעולם שישנו גם כשמאיר הגילוי, שהגילוי אלוקות בעולם שעל ידי גילוי אור זה הוא בדרך התחדשות. דרך התחדשות כנ"ל,
זאת אומרת, נוסף להיעלם של העולם, שישנו גם כשמאיר הגילוי. האור מאיר, רק הוא מאיר את החושך. אז יש פה מציאות של עולם, שכל משהו מואר לה שהאור מגיע אליו. אבל כל הזמן נרגש שיש פה עולם, רק הוא מואר על ידי האור. שהגילוי אלוקות בעולם שעל ידי גילוי אור זה הוא בדרך התחדשות. בגלל שהעולם הוא מציאות חשוכה, כל זמן שיש אור העולם יהיה מואר, האור יסתלק, שוב פעם העולם יהיה חשוך. זאת אומרת, המציאות החזקה היא של העולם. רק האור מוסיף פה חידוש, הוא מאיר אותו פתאום. אז אם האור הוא רק באופן של חידוש, והוא לא שייך לעולם, הנה אפשר. שהאלם דעולם ייעלם גם על גילוי זה, שלא יהיה בעולם גילוי אלוקות כלל, גם לא גילוי שבדרך התחדשות. זאת אומרת, יכול להיות שהעולם כל כך האלם מתגבר, שגם האור שמקודם מאיר, גם הוא יתחיל, גם הוא יהיה מוסתר. שאור שרק בא להסלק את החושך, שאור שבא לסלק את החושך, הוא מכיר בכך שיש פה מציאות של חושך. רק הוא בא לסלק אותו, מעט אור סלק, מעט חושך, הרבה חושך, חושך אין הרבה אור. אבל עדיין יש עולם שהאור מסלק, שהאור מאיר אותו. אז הוא לא ביטל את העולם, רק האור מאיר אותו. אז כל זמן שהעולם קיים, יכול להיות שהוא יתגבר ויסתיר גם על האור הזה. יצליח להסתיר גם על האור הזה. כדי שיהיה ביטול החושך לגמרי, או על ידי גילוי עצם האור, שלמעלה מאור של העיר את העולמות. לאור זה אין העולם מעלים לגביו. לאור זה אין העולם מעלים לגביו. אור שבא להעיר את החושך זה אור מוגבל. אז אמנם עכשיו הוא עושה אור, אבל מאוד מעט יכול להיות שהעולם יתגבר החושך, והאור הזה לא יצליח להעיר אותו. יש אור של השמש, ויש עננים, אז האור של השמש אומר, אבל אם העננים יהיו עבים כל כך, יכול להיות חושך. יש מציאות של עולם, יכול להעלים על האור. אבל כאשר מתגלה המקור של האור, שום דבר לא יכול להעלים עליו. אז סילוק החושך לגמרי זה לא על ידי אור שבא להאיר את החושך, אלא אותו אור שכלול במאור ששם לא שייך חושך. אלוקות בפשיטות ומציאות בהתחדשות. כל זמן שהעולם הוא בפשיטות, והחידוש של האור הוא שבא להאיר את העולם, יכול להיות שהחושך יתגבר, ועוד פעם לא נראה את האור. אבל כשמתגלה עצם האור, שם האלוקות בפשיטות, שם שום עולם, שום העלם לא יכול להעלים. אז הגילוי האמיתי הוא שמתגלה האור שכלול במאור, ששם לא שייך בכלל שיהיה העלם. זה אור שכלול במאור, זה אותו אור שמילא את כל המציאות, שלא היה שייך בכלל למקום לברוא את העולמות. אלוקות בפשיטות ועולמות בהתחדשות. וזהו מה שכתוב במדרש. שהגאולה העתידה היא דוגמת אור היום שאין שייך בו כיבוי. יש לומר שהכוונה בזה היא לאור שלמעלה משייכות לעולמות, שאין שייך העלם לגביו. יפה. זאת אומרת, הגאולה העתידה זה לא יהיה אור שמתגלה אלא יתגלה המאור עצמו. האור שכלול במאור. זה אותו אור של הגאולה האמיתית והשלמה, שזה לא כמו גאולת מצרים שנשאלה לנר, שנר אפשר להעלים על האור, אלא כמו אור היום, שאי אפשר להעלים עליו. מה זה אור היום? זה האור שכלול במאור. זה אותו אור שאיר בעולם לפני הצמצום הראשון. ובאור הגדול הזה אין שייך העלם, לכן לא שייך אפילו לברוא את העולמות. לכן נעשה הצמצום הראשון. אז הקו הדק שנמשך לתוך העולמות זה אור ששייך לעולמות. זה לא אור שלמעלה מעולם, לשאור שלמעלה מעולם אין מקום לעולם. בעבודה של יהודי שנברא בתוך עולם, שיש שם אור מוגבל, כדי שהעולם יוכל להתקיים, זה להמשיך את האור הבלתי מוגבל, את הסובב, עד עצמות אור אינסוף, בתוך העולם, וכתוצאה מהעבודה של התקפיה והתהפכה שפעל במשך כל הדורות, העולם יהיה כלי לגילוי עצמות אור אינסוף, והעולם יישאר על עומדו למרות שעצמות אור אינסוף יאיר פה. למרות שהאור שכלול במאור יהיה פה בגילוי. וזו העבודה של יהודי, כי בו שנת מכל מלאכתו שבו אלוקים לעשות. שהוא השאיר ליהודי לעשות עולם, להביא את העולם לשלימות יותר גדולה, לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, שיהיה עולם תחתון,
שאץ אותו אינסוף ויאיר בו והעולם לא יתבטל. לכן אומר הרב כמה פעמים את הביטוי שהעולם הוא כבר גילוי לאץ אותו אינסוף. הגוף של היהודי כבר כלי לגילוי של אץ אותו אינסוף. כשתגלה, הגוף של היהודי לא יתבטל. זה חידוש של מתשנ"א. לפני כן, היה מתגלה אץ אותו אינסוף, היה העולם מתבטל לגמרי. אומר הרבה לא. היום הגוף הוא כבר כלי לזה. כל מה שלמדנו, שהעבודה של היהודי לזכך את הגוף, בכדי שהוא יהיה כלי לגילוי של עצמות אור אינסוף שלפני הצמצום, בגלל שקץ שם לחושך. בגלל שגם העולם בדרגה הכי תחתונה, האור האלוקי הכי מצומצם, קשור בשורשו למעלה. אז יש שייכות לאור שמחיה את העולמות בדרגות הכי נמוכות, עם עצם האור, שהרי ממנו שם שורשו. אמרנו, חיי החיים ייתן לך חיים. שהסובב הוא המקור של הממלא. והמקור של הסובב זה עצמות אור אינסוף. אז הירידה זו היא צורך עלייה. שיש קשר, גם באור התחתון ביותר יש לו קשר עם המקור שלו, אחרת הוא לא היה מאיר. לכן התנועה של הרצון, שלהתבטל במקורו, ישנו גם בדרגה הכי תחתונה. לכן על ידי תנועה של מסירות נפש, שמגלה עצמות אור אינסוף, זה לא חידוש של העולם. זה שהעולם עצמו כל הזמן, האחריות האלוקית וממילא העולם, תמיד היה קשור עם שורשו העליון. לכן כשעצמות אור אינסוף מתגלה, העולם לא מתבטל. בסוף התהליך נהיה כבר תשנ"א. לכן היום העולם הוא כבר כלי לגילוי הזה. עולה לגלות אור של אלוקות בפשיטות ועולם בהתחדשות, והעולם יישאר על עומדו. מובן רב משה, תגידי כן או לא? כן, כן, משתדלים לחיות את זה, להעיר, כן, 100%. עושים מה שיכולים לחיות את הדברים, בדיוק. כן? יש פה בעיר איזה בית כנסת החדש, שיצא שמועה השבת שהם עושים איזה קידוש גדול, איזה אורח בא, קידוש גדול גדול, יהיה הרבה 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 אוכל. אז אני אומר לחבר שלי, לחברותא שלי, אני אומר לו, תראה, כבר כל השבת, כבר עד השבת, כל האנשים כבר, הראש שלהם כבר בתוך הסיר, כולם כבר לא חושבים על כלום, רק על הסיר, איך לאכול את האוכל, מדברים כבר כל השבוע כמה אוכל יהיה. אז אני אומר, זה כמו שאנחנו, יוצא איזה מאמר של הרבי, אנחנו כל השבוע כבר מחכים, איזה אוכל, איזה כלום, מחכים רק למאמר הזה, שיצא כבר, שידפיסו את זה, זה יצא, זה הגיע, יש את הוואטסאפ, קיבלת. זה רב, לא לזה, רב לדבר השם, כן, 100%. איזה צחוק. טוב, אז אנחנו רואים את השייכות שלנו לעצמות אור אינסוף, זה מה שהולך להסביר את זה, בגלל שהאור, גם בדרגה הכי נמוכה, הוא קשור עם המאור, אז גם באור שמתלבש בתוך הכלים, בהלם יש את התנועה של הרצון. לכן יש את הרצון להתקבל במקורו, אז יש לו שייכות לעצמות אינסוף. יהודי רק גילה את זה, מגלה את זה. אז הגענו לסעיף ט'. טוב, נשאיר את זה למחר כבר, בעזרת השם. אז מחר נגמר, נסיים את המאמר, נראה איזה מאמר נמשיך ללמוד, אולי נתווה קצת על זה, נראה מה יהיה מחר. בכל אופן, עד מחר נאחל לילה טוב שם בניו יורק, יום מבורך כאן בארץ הקודש, יום של בשורות טובות, יום של תקע בשופר גדול יהיה בגילוי, ובאו עובדים בארץ אשור ונדחים בארץ מצרים, וכולנו להשתחוות לפני השם בהר הקודש, השתחוויה, זה התקללות, זה ביטול. הראש מונח רק באלוקות ולא במשהו אחר. בשורות טובות, ישועות ונחמות, תכף נהיה ממש, להתראות. טוב, תודה.